נחמד. בתור פושע מלחמה במיר, אתה בן אדם נחמד. אני פושע מלחמה? היית בנחל קרבי, לא? למה? הנחל זה הכי חמודים, הם הכי לא פושעים. כן, זה פושעים כזה עם טוריה ושירים. יש לך צלקת מהכיסא? יש לי 10% נכות. יש לך 10% נכות? חבל לא 50. אבל זה לא קשור לכיסא. הכיסא יש לי 10%. תודה. תודה. אוהב אותך עוד גדי. אוהב יותר אליאב, תודה רבה אחי. מרדכי דוד. תשכבו כבר. תודה. אתם אוהבים אחד את השני? שונאים אחד את השני? מה אתם? שמע, אני את האמת שהוא קיבל את הכיסא בראש, הוא השתנה, זה אתה עשה לי אומר. כיף. זה עשה לך כיף? לראות אותו אוכל את הכיסא בראש, אבל אחר כך התחלתי לחבב אותו. אם הוא היה מת מהכיסא הזה, היית בוא- מזיל דמעה? לא הייתי מזיל דמעה, אבל הייתי מגיע לקבר שלו להשתין עליו. כי הוא סתם בא לעצבן, הוא אומר דברים שיעצבנו את כולם. הוא אומר, המזרחים... What the fuck? לא הייתי בוכה, אבל הייתי מגיע לקבר שלו ומשתין עליו. איזה מדינה גרועה, נודר, איפה אנחנו חיים, אחי? האלה, צריך להחזיר אותם למערות באפריקה הזה. הוא אומר דברים, כאילו, אם היית באמת שמאלני, לא היית מדבר ככה, היית רוצה לשכנע. כאילו, לשחק אותה אמיתי. הוא אומר דברים בכוונה שיעצבנו את כולם, כדי שיהיה בלגן. מה אתה חושב על זה? יש מרוקאים שיכולים ללמוד ולהשתפר, גם מרדכי. אם הוא יעשה קודם כל בגרויות, אחר כך מכינה, אחר כך ילמד תואר במדעי המגדר בתל אביב, לך משתפר. בגרויות אם מכל דבר שעשית פיטרו אותך? ועוד אכלת כיסאות בראש ומצצת את הפטמה של קובה קייס. יש לי קרן פנסיה. אתה דפק לך את הכיסא בראש, חייב לקבל פרס. אתה יודע מי זה הבחור הזה? כן. למה לא התאמנת איתו? תנחש מה האבא אני שלו. פותח לו גיוס המונים. בוא תנחש מה האבא שלו, אני אתן לך 3 אפשרויות. מסגרן אותי לדבר אז עם בוא, הבחור בוא, הזה. אני אתן לך איך לא הפגשנו ביניכם עדיין? מכיוון שכנראה הוא ירצה לא מעוניין? לפגוש. טוב, אבל אני בוא בשנייה משיג אותו. בוא ניתן לך 3 אפשרויות מי זה הבחור, ותגיד לי אתה מה זה נכון. מי הבחור ומי אבא שלו. אני אתן לך 3 אפשרויות. מי זה אבא שלו? כן, אפשרות אחת, הוא בן של פרופסור בטכניון, הוא עצמו ב-8200, אפשרות ראשונה. אפשרות שנייה, הוא פעיל נגד הכיבוש, ואימא שלו היא פעילה במחסום וואץ'. אפשרות שלישית, אבא שלו עבריין שישב בכלא, והוא עצמו יש לו תספורת כזאת של אם בפה, אבל הוא לא כדורגלן טוב, הוא נותן בעיקר את הנוקרות שלו ברגל לכל מיני ילדים בבית ספר. אני הולך על הטכניון. על הטכניון, גם אני. כן. אוי אוי מה חשבת שגם לפה אני לא אלך אותך? אני בוכה. מה זה אחד טוב! סוף סוף הוא חזר לעצמו, אחי, זה אחד טוב! מרדכי יצא מלפני המלך, בלבוש מלכות. זה כל מקום שאתם הולכים ומגיעים? אמירי גם לפה אני אתפוס אותך ככה בפטמות האלה. וכמה שזה מפתיע שאני פה עם אדרת השיער הזאת. אתה קולט שהדבר הזה, ההורים שלו, שניים פרופסורים באוניברסיטה, הוא נכון, והוא פסיכי. עכשיו, תקשיב, הבאתי לך את החולצה שאתה הכי אוהב בעולם, החולצה הציונית הישראלית. אני יודע כמה אתה אוהב את זה. אבל זה מידת אקסטרה לארג' ואני אקסטרה שמאל. לא, זה לארג' ואתה תהיה בסדר עם זה, אמירי. היום הולכים אוברסייז, אני דיברתי איתך על זה. הסקיני ג'ינס הזה יצא מהאופנה לפני הרבה זמן. איך אתם שורדים את הדבר הזה? שתדעו לכם שהרבה מתבלבלים ביני לבין יובל קצה. אתם יודעים את זה? באו אליי כבר כמה אנשים, אמרו לי, אתה זה ששואל שאלות בפודקאסט, ואני כזה זורם על זה, ואז מבין שהם מדברים על אשכנזי אחר. אני חושב שאתה הגרסה על הספקטרום שלי. הבן אדם הזה עד לפני שנה עבד בחברת... שליחויות וולט. לא, עבד בחברת הייטק בתור אנליסט. נכון. כן. באמת? מה? מה? מי ידע? מה? זונה של וולט, אני לא מדבר איתך, תביאו את האמות לזונה של וולט עד שהוא יתנצל ויבטיח לי שהוא לא עושה דברים כאלה עוד פעם. אני לא רוצה לדבר איתו, אני לא רוצה גם שהוא יהיה פה. אני אפילו לא צוחק, אפילו לא מסתלבט כאילו. תנו לו כל פעם 10 דקות עד שהוא יבין שלא עושים את זה. אני אפילו לא מסתלבט. אתה מטומטם ואתה טיפש ואני לא אתן יד ללראות אותך פוגע בעצמך, חתיכת סתום וחמור. טיפש, ילד טיפש. טיפש, פשוט איש טיפש. תביאו לו טיימאוט, אני אמרתי. הוא קיבל. מה הוא עשה? הוא הסניף מלח. עשה תואר ראשון, גם ליובל קצה יכול להיות עתיד הרבה יותר מצליח. פניו היו לתואר שני, אחרי שעשה חילופי סטודנטים.
תודה רבה לך, אח בוונקובר. שלי היקר. נכון? תודה רבה לך, אח שלי היקר. קרוב אני גם מזמין אותך. אני קלטתי שיש יריבות בין שני האשכנזים פה שדומים קצת אחד לשני, הקיצות. איפה אתה נמצא, איפה אתה לא נמצא. מי אתה ביריבות עם רועי סטאר? באמת לא. למה? מי יותר גדול? יושב לך משהו למה, על רועי סטאר. ראית? יושב לך משהו. על ג'וני אנחנו הולכים חשבוזים. ביחד למקומות. לא, מישהו. יושב עליך. יושב לך עליו. לא? חברים שלי, רועי סטאר חבר שלי. אני לא קונה את זה. אתה מתאהב אהבתי אותו. אותו. אהבתי את הפודקאסט הזה. אבל במוכן, אבל במוכן. אבל ביניכם יש יריבות רגע, אמיתית. אני רוצה, ביניכם לא, יש יריבות אני שואל אמיתית. אותך שאלה רגע, שאלה אחרונה, ותגיד לי, איך האור ברק הזה? איך, מה? מה אתה עושה? מה שגרת הבוקר שלך? זה נטורל פורמולה, ובעזרת השם אנחנו עושים גם משקף לבן 30,000 זוגות, והוא יושק לא, אתה לא תעשה פרסומת על הגב שלי, הבן של זונה. אתה לא תעשה פרסומת על הגב שלי. מוכן שילמת על בחורה בדייט ראשון. לא שילמת על בחורה בדייט ראשון. רגע, זה בסדר? לא. ואם אני מוצא וואי, ששילמת? חצון, איך אתה מתמודד עם אז אני הכמות רוק אתמודד הזאת עם על הזה הלחי? ואני אוכיח לך שאני אם אתה אקלוט על גבר במצוקה, תימני. תמצמץ פעמיים. מה יותר תודה טוב? רבה. רק שנייה. צאו לי בבקשה מפה, זדיינו לי כבר מפה. אכלתם לי את הראש. יאללה, ביי. דלת זכיתי פה. בחולצה, אני לא מחזיר לו אותה, אין מצב. לא, אתה זה תיקח את זה שלי, הביתה? בוודאי אני לוקח את זה. וואו, זה היה אינטנס. זה אינטנס. אתם עושים... וואלה, הם טובים, זה היה טוב. זה היה טוב, זה היה הרבה יותר טוב. איזה בחור. 20 דקות, היא ניסתה להתחנף אליי. לא הכי להתחנף קניתי את זה, אליך? אבל עדיין היה שיחה היית נותן לה נחמדה. חיבוק? היית נותן לה חיבוק כזה של אחות? היה סוג של חיבוק. היה סוג של חיבוק. היא גם הודתה שהיא לא קיצונית כמו שהיא בחיים אמיתיים, היא כאילו מחצינה את זה. מי הימני או הימנית שאתה הכי את הפרטי שלי מסמפת, לא אוהב? להראות בלייב. אל תיתן שם לא אבל- מוכר. אופיר אקוניס. למה? כי הבן שלו סבבה. מצא את הכלב שלי פעם ביער, והשתמש בטלפון של האבא כדי להגיד לי שהוא מצא את הכלב. כי יום אחד אני מקבל טלפון מאופיר אקוניס שאומר לי, הכלב שלך ביער, תבוא לקחת אותו. תנו לי בבקשה תכונות טובות אחד בשני. אני ראיתי אותך עושה עבירת תנועה רק פעם אחת עם ברקו, שזה באמת הייתה עבירת תנועה חמורה, אבל זו עבירה חד פעמית. שאר הפעמים תמיד ראיתי שאתה נוהג פחות או יותר לפי הכללים. למיטב ידיעתי, הוא לא הואשם מעולם בשום עבירת מין. תכונה ראשונה, הוא לא צבוע והוא דוגרי. הוא דוגרי. מעניין. מה זה אומר דוגרי? תסביר. הוא לא משחק אותה. הוא לא כמו כל השמאלנים המתייפייפים שבאים ואומרים לך שהם כאילו בתכלס שונאים את המזרחים וזה, אבל הם כאילו בונים, לא, זה לא באמת, זה בגלל ככה. אבל על פי מה הוא אתה בדוגרי מחליט- בפנים, על פי מה אתה אני מחליט שונא משמאל אתכם ומימין? המזרחים, לכו לאלף עזאזל. אבל על פי מה אתה מחליט מי... מה, הוא שונא אותי? אמיר חצרוני שונא אותי? למה? אני איש טוב, אחי. איזה טמטום זה לשנוא בן אדם על פי עדה או דת, באמת, זה מה זה טמטום? באמת. איזה טמטום זה לשנוא בן אדם רק לפי העדה שלו, באמת, איזה בסה. איזה בסה לחיות ככה, כאילו, בידיעה שאתה שונא אנשים סתם ככה. באמת בסה. וואלה, אמיתי אני אומר לכם, בריש גלי, כאילו, וואלה, בסה. בסה. אחי, אני לא מכיר את זה מהבית, אמא שלי, אנחנו מסתלבטים הרבה, אבל כאילו, בואו, כפרה עליכם, לשנוא בן אדם רק על פי עדה, לדעתי, באמת זה מעיד על רמת אינטליגנציה נורא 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 נמוכה, כאילו. באמת, אמיתי, כאילו, לשנוא אנשים על פי נטו דת או עדה, זה מעיד על רמת אינטליגנציה מאוד מאוד נמוכה. מאוד. שמאל ומי שמאל שאתה שונא. כי אתה יודע, הוא שמאל קיצוני, לדבריו. תראה, איזה אוטיסטים אנשים רושמים לי מחבלים, כאילו מחבל זה עדה. כאילו מחבל זה עדה. זה לא להאמין. זה לא להאמין. זה פשוט לא להאמין. וואו. אתם חייבים שהסבתון של רונן ייגמר, אתם כאילו, אתם באמת נהיים אוטיסטים, כאילו. אתם חייבים דחוף שהסבתון של רונן ייגמר, דחוף, כאילו. אתם כאילו משפיעים שם אחד על השני, על האינטליגנציה. ערבים? אני לא שונא ערבים. אני לא שונא ערבים. כאילו, אני לא אשקר לך, אני אגיד לך בפנים. אני חושב שאם לא היה ערבים בעולם, המצב שלנו היה הרבה יותר טוב. אני חושב שכולם יכולים להגיד את זה בריש גלי, אבל אני לא יכול להסתכל על ערבי ולהגיד, הוא ערבי, אני שונא אותו. הוא ערך פרנזי, אני ממש אוהב את פרנזי. אני ממש אוהב את פרנזי. ממש. בתור בן אדם. בחיים לא הסתכלתי עליו בתור ערבי, יהודי, לא מעניין אותי כאילו. לא מעניין אותי. אני ממש אוהב אותו. הוא באמת בן אדם טוב, והוא איש טוב, והוא ישר, והוא מדבר לעניין, והוא אחלה בן אדם, אחי. אבל, מצד שני, וואלה, אני מסכים איתכם.
וואלה, אני גם מסכים עם הרבה אנשים שאומרים שהם שונאים ערבים, כי לא כל המחבלים ערבים, אבל כל המחבלים הם ערבים. לא כל הערבים מחבלים, אבל כל המחבלים הם ערבים. אתם מבינים? כאילו אני מן הסתם שגם יש יהודים בסטטיסטיקה וגם זה, אבל כאילו, אני מבין את האנשים, כאילו, אתם מבינים? אני מבין את זה. אני באמת מבין אנשים כאילו שהם לא אוהבים. אני באמת מבין. אבל לא יודע, בחיים לא הסתכלתי על בן אדם ואמרתי מראש שאני שונא אותו לפני שהוא התחיל לדבר. אבל אני חושב שזה כאילו... אני חושב שזה כאילו נושא שהוא די כאוב למדינה, כאילו, שיש לך כאילו את הדיסוננס המטורף בין נגיד סתם ערבי סלש אתיופי סלש מזרחי סלש אשכנזי סלש וואטאבר, שאתה רואה מול הפנים, נגיד חבר שלך שיש לך כזה, וכאלה שאתה מכיר שהם חרא, אתם מבינים? יש דיסוננס מטורף עם זה, נגיד, אתה יכול להכיר, לא יודע, מזרחי אחד טוב ומלא חרא, ואז לסנוע כזה מזרחים, אבל אותו אתה תאהב. או אתה יודע שיש הרבה ערבים שהם חרא, אבל אתה מכיר ערבי אחד ואותו אתה אוהב, אתם מבינים? זה כאילו, זה דיסוננס משוגע כאילו, באמת, דיסוננס משוגע, בסה, באמת בסה, באמת זה בסה, שזה דיסוננס אחד המשוגעים שיש, אבל אין מה לעשות, כאילו, אני מבין פה את שתי הצדדים, וגם אני חושב בעצמי בשני הצדדים. רונן בדסית, אם בא לך אחרי זה. לא בא לי. מצד אחד, אני נורא אוהב, נגיד, יחידנים בתוך קבוצה שלמה, אבל אני שונא את הקבוצה השלמה כמכלול. אני מקווה שאתם מבינים למה אני מתכוון. כמה מעלות אתה במזגן? 25. אתה יודע שחצרוני פרופסור, כן, פרופסור אמיר חצרוני. ואתה אומר, אני שונא את השמאל הקיצוני. אמרתי לך, א' כל הוא דמות, לכן אני לא שונא אותו, אני לא חושב שהוא שמאל קיצוני כמו שהוא אומר. אתה דמות? הוא רוצה לעצבן, תראה מה זונה שלו שלח לך בדיס, אין לו אינטרנט. לא רוצה עכשיו לראות את זה. תביאו לו טיימאוט. פלסטינאית עם זכות שיבה, זה לא מספיק שמאל, מה אני דבר אעשה שני, לך? הוא סתם אומר כל היום לאיזה מדינה והוא חי פה, אם היה רוצה לעף מפה. דבר שני, אמרנו, דוגרי, הוא לא מתייפף, הוא אומר, זה שלו על אנשים. בן חייל קרבי אחוז שרמוטה? די אחים, די, לקקס, די. פתחתם טרול חדש של לתרום קיק אחד ואתם לא מבינים כמה זה מזיין אותי, אני מפספס מלא תרומות בגלל זה, די, אני מתחנן, תפסיקו עם זה. אני גם לא יכול להביא לכם בן, כי זה בסופו של דבר תרומה, מה אני אביא לכם בן? כי תרמתם יותר מדי אחדים? על מה אני אביא לכם בן? בן מרדכי דוד. אני מת להביא לכם בן, אבל אני פיזית לא יכול. אני פיזית לא יכול, אחי. מרדכי דוד. עושים השרשילוך, זה הכל בגללך, אחי. זה 10 אגורות ים מפגרת, הכל בגללך, אחי. הכל בגללך. מרדכי דוד לא פושע מלחמה. הוא סתם עבריין קטן, הוא juvenile delinquent, מה שנקרא באנגלית. למי מכם יש יותר כסף? לדעתי הוא אסף כבר כמה עשרות מיליונים. לדעתי הוא הבן, אני אגיד לך למה הכלב הזה, אני רוצה להבין את הסיטואציה. יש לו יותר כסף, אני אגיד לך מה קורה פה. ממה אתם מרוויחים? תרשום אותי לירושה, יש את הבן אדם הזה, אני אומר לך, אני הייתי בבית שלו, עכשיו אני מגלה סקופ, אני הייתי בבית שלו. כן, בעל האש, לפני שנה, שנתיים. יש לו פנטהאוז, בבית שלו קודם כל מלא, במקום שיהיה, תסתכל, מה שילו כתב. לא להאמין, אני חייב להחליף מקצוע. בובו מתעלם ממני עוד את זה, לא מכובד מצידו. אני בהלם מהאנשים, זה לא להאמין. לא רוצה להסתכל, אחי. כל הצד שלי מוספם באחדים, אחי. כל הצד שלי מוספם ורדים, אחי. תמונות יפות מפלייבוי, הכל תמונות של רבנים צדיקים, כולם זקנים לבנים, תרבוש. כל אחד זה לך, כי אני ארוג לך פה באמצע השידור. נראים כמו חיזבאללה, אבל הם לא חיזבאללה, הם דווקא מרוקאים צדיקים. עכשיו רגע, אתה עולה שם... ראיתם איך הוא פחד? תסתכלו. הוא הרים את היד, מרדכי, והוא ישר עשה ככה, הוא פחד שהוא ייתן לו סטירה, תראו. נראים כמו חיזבאללה, אבל הם לא חיזבאללה, הם דווקא מרוקאים צדיקים. עכשיו רגע. כאילו הגוף שלו אוטומט מפחד מאנשים. אתה עולה שם, הכל תמונות צדיקים, ואז אתה מגיע... הוא בא אליך לבד? כן. ואז אתה מגיע... מה לבד? היינו 10 אנשים שם. כן, אבל אני הגעתי לבד, לא הבאתי משוברי ראש. ואז אתה עולה שם למעלה, ויש תצפית... זה לא היה אינטימי, זה לא הייתם... לא, זה היה כמעט. עכשיו, יש תצפית פנורמית... יש לי זרוע של אלגטו, אחי, ווייב 3 של אלגטו. כפרה עליך, פליי דרייבר, אחי. מה פתאום? איזה תרומה ראשונה שלך? על מי אתה עובד, אחי? צופש לי שנים. לך בערך 4 שנים, וכל ליווני נהנה מת עליך, עניו תרומה ראשונה שלי לסטירה. מה פתאום? מה אתה מזן את המוח? אין סיכוי שתרמת לי פעם ראשונה, אני זוכר אותך שנים פה, אחי. שנים אתה פה, אחי. אין סיכוי שזו תרומה ראשונה, אחי.
אני לא שונא אותך, עוד תיקון. כל בני ברק, אתה רואה את ישיבת פוניביז', את ישיבת מיר, את ישיבת אמו, כל הישיבות, ואתה רואה המון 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 שחורים קטנים כאלה, פינגווינים קטנים מסתובבים כאלה, כמו עכברושים פיץ פיץ פיץ. What the fuck? מה הוא מוציא מהפה? זה יותר גרוע מרונן ג'יג'י, אחי. כאלה, וזה ילדים חרדים קטנים שבצורת קונדומים קרועים. ואז אני אומר לעצמי, ישב גם מרדכי דוד כל חייו וגדל בדבר הזה, מה יכול לצאת ממנו? יכול לצאת ממנו בן אדם שחוסם, כי הוא רואה את כל הכבישים חסומים, אז הוא חוסם. תנשום. מה הוא מוציא מהפה, אחי? מה הוא מוציא מהפה? תודה רבה לפלייט דרייבר, 500 קיקס, באמת, אחי. צריך לשים לך באזר. צאת, תראו, אהבה שעוצר לתרומה. אותך, שמחשמל אותך ברגע שאתה אני קונה... מתפזר מדי. כן. זה מרגש אותי. כל העניין הזה שבסוף גור, דן גור. קיצון, ואיכשהו מצאתם את הדרך לשכב. עדיף לנסוע באוטובוס או לשרוף אותו? לא אם הוא שמאלני או ימני. מה זה אוטובוס שמאלני? ראית פעם אוטובוס שמאלני? מה, יש קו של שמאלנים? קו 29 זה שמאלני או ימני? לא יודע, תלוי שאלו את איתן יודע. עושים באוטובוס. קו 29, סליחה אתה שאני שורף או לא? מתערב. קו 29, אני שוקל. שורף או לא? אני שוקל. שוקל לשרוף? שוקל לשרוף. למה? אבל אני מכיר ימנים שלו על קו 29. אתה מכיר שעלו? אז אני לא שורף. בטח. אז תחליט. מטרופולין שורף? טוב, אני שורף. אגד? אגד נראה לי... תיזהר להגיד כן, תיזהר, איתן ירצח אותך, איתן יתחיל להדליף פרטים עליך, אחי. קו ימני כזה, ביביסטים כזה, כל הקו כזה לא ביביסטים. חסר נהגים. אגב, שאתה יודע, כמות הנהגים במטרופולין הימנים שעכשיו שרפת, אף אחד לא ישכח לך את זה, מרדכי. פאק מרי ג'נוסייד. אני לא עושה מרי. פאק מרי ג'נוסייד. אף אחד, אני לא מוכן לשלם בחיים מזונות. שכח מזה. מנסור עבאס, איימן עודה, אחמד טיבי. אני צריך לבחור ביניהם, לדרג אותם? את מי אתה מזיין, עם מי אתה מתחתן, ולמי אתה עושה לו ג'נוסייד. מזיין הכוונה אומרים בי. במכות או שוכב איתו? זה נתון לפרשנות. אוקיי. הוא עדין, הוא לא ייתן להם מכות. תראה, טיבי רופא, אז תמיד צריך רופא בבית. אבל זה גם יכול להיות משחק תפקידים. יכול להיכנס כאילו עם התלבושת של הרופא, וכזה, טיבי. הבעיה אומרים בי. בטיבי, בחיים לא הייתי שוכב עם אחמד טיבי, אחי, אני מעדיף למות. הולי שיט, ליה, תודה רבה לך ל-200 שקל בביט. את זה אני כן אאשר, אחי. אתה חייל, אני לא מאשר. תודה רבה ליד על הניסיון. רציתי כבר ביט על 450 שקל. תודה רבה ליד יעקובי על ה-200 שקל. על הניסיון, אוהב אותך פיצוצים. אין עליך בעולם, אחי ליד. תודה רבה על עצם קיומך. אין עליך בעולם, אני חייל ונהנה לצפות בך. לא תודה על הכסף, אחי. תשמור אותו לעצמך, אתה צריך אותו יותר ממני. מאיפה אתה יודע שהוא חייל? הוא רשם, אני חייל. הוא ממש רשם, אני חייל. אני חייל ונהנה לצפות בך. הוא ליטרלי רשם את זה, אחי. תודה רבה ליד, אחי. תודה רבה לך על הרצון, אחי. אבל תשמור את זה לעצמך, אתה צריך יותר ממני, אחי. הכל בסדר. תשמור, אחי. הכל טוב. הכל טוב, אחי. אוהב אותך, אחי. עצם העובדה שאתה פה, זה שווה את הכל, אחי. אין צורך, אחי. אתה חייל, שמור, זה שקם, סיגריות, זה, הכל טוב, אחי. אוהב אותך ים, אחי. תודה רבה על הכוונה. טיבי זה שומע. איש משוגע, איפה היהודון שבך? אחי, לא הכל זה כסף בחיים. לא הכל זה כסף, אחי. אמנם הוא רופא, אבל הוא רופא מיילד, כמדומני, ואין דבר שאני עוד יותר יותר שונא טוב. מתינוקות. עוד יותר טוב. בקיצור, טיבי ג'נוסייד. מה? כן, טיבי חשבתי ג'נוסייד. אתה תלך על הפאק. לא. אוקיי. עכשיו, אני אפתיע טיבי אותך. ג'נוסייד. לכאורה אני אמור להעדיף את איימן עודה על מנסור עבאס, כי איימן עודה הוא יותר קיצוני. אבל אז אני נזכר שמנסור עבאס רופא שיניים, והרופא שיניים שלי לא מזמן מת. אז עם איימן... תענה לי על השאלה. הרופא שיניים שלי לא מזמן מת. בגלל זה, אחי, בגלל זה הוא הולך להתחתן איתו, אחי. שיט, אני לא לקחתי כבר 600 שקל. איזה שיגעון. 600 שקל. איזה בן זונה מטומטם אני בא לי למות, אחי. עכשיו פתאום חשבתי על זה, היה לי הערה. 600 שקל, אחי. אז עם מנסור עבאס אני מתחתן, ואיימן עודה נשאר לפאק. פאק מרי בלוק. גיא פלג, אייל ברקוביץ', אהרון ברק. רגע. עם מי אני אמור להתחתן? עם מי אתה מתחתן, את מי אתה משגל, ואת מי אתה חוסם. משגל אמרתי לך במכות או ואת מי אתה מזיין חוסם? בתחת? נתון לפרשנות, מרדכי. אז את גיא פלג במכות, לא כוונה וואו, מסית בצחוק. רגע, אני לא אומר. אמרתי מכות. זה אמרתי- תוכנית פה בסטלבט, כן. שלא יגידו שהסתתי כן, נגדו. לכאורה. לכאורה. אני עד שלא התכוונת להסית. כן, זה לא להסית, זה היה בסטלבט. כן. אתה מזיין את עכשיו- גיא פלג. עכשיו מה נשאל? נו. אייל ברקוביץ' ואהרון ברק.
לא יודע, ברקו אני מתחתן עם אהרון ברק בלוק. גם היה לכם זה לא רגע כזה. בחירה, זה לא היה בחירה איזה רגע על חכמה. היה רגע השמשה. חמוד כזה על עם, השמשה. איך זה על הרגיש? השמשה עם היה ברקו. כזה... מה, לא ראיתי הרבה אנשים שקוראים לוקחים את הקהל, אחי. אוהב. אוהב אותך יותר, אחי, באמת. תודה רבה, אחי, באמת על הכוונה, אחי. זה יצמין זלות, אחי. תודה רבה. זה לא בחירה נבונה לא, בכלל. זה היה רגע רומנטי. זה ממש, הוא הסיע אותך, כאילו, זה היה כזה... כאילו לקח אותי לירח דבש. כן, לקח אותך למסע. אבל זה לא בחירה, אני חייב להתערב, זה לא בחירה נבונה מה שבחרת. למה? כי מה אתה ברק היית הרבה בוחר? יותר מבוגר, מה שאומר שאם אתה מתחתן איתו, אז האישה תהיה שלך די הוא מהר. צודק. רק הוא יכול לחשוב על זה, לא בא לך, אני לא רואה את זה בגלל אייל שתורם 1,000,001 ורדים, אייל יא בן שרמוטה תמות. תודה רבה לסקיציק על הרייד של 8 צופים, אחי, מעריך פיצוצים. נכון שלברקו יש ירושה כבדה. אתה יכול לחתור לירושה? אני משנה את זה. מתחתן עם אהרון ברק. יש לו הרבה כסף, אני בטוח. והפנסיה תקציבית גם תעבור אליך, קצבת שאירים. אתה יותר טרול או יותר בודד? לא זה ולא זה, אני יותר... אתה יותר טרול או יותר בודד. מישהו ששואף להיות בן אצולה גרמני וזה לא הולך לו בינתיים. אתה לא תהיה בן אצול הגרמני. בוא נהיה רגע ריאליים. אני אתחתן עם פון ואהיה פון בעצמי. מה זה פון? ככה זה כשאתה לא משכיל. פון... ככה זה שאתה לא משכיל. לא, מישהו תרם ואני לא יכול לראות את התרומה, אלוהים. תודה רבה לאייל על המאה קיקס, אחי. זה הקידומת של בני אותי אצולה. לפחות לא פיטרו מכל מקום שהלכתי. Whatever, מה נשאר לך לעבוד? במקדונלדס מלאה. אין יותר כיבוש, אבל אתה חייב להתחתן עם מרוקאית. היא דופקת לך מימונות של החיים עם קריוקי, עם הכל, עם המופלטות שהכי חשוב לה בעולם שתאכל. יש מצב שאני משנה לה את הדת? לא. עם כל השמנוניות, כאילו היד שלה, היא מתחילה לטף אותי ויש לא, היא יד הכינה מופלטה, עם השמן של המופלטה. אבל זה של אהבה, זה שמן של אהבה, זה לא שמן בן זונה היה מת להתחתן עם מרוקאית, כוס אמא שלו, אחי. רע. זה שמן עם זה לא שמן של טריגליצרידים ועם הרבה מוסך. כולסטרול רע, לא, שישאר הכיבוש. שישאר הכיבוש. פרסומת לדורקס אחד. אני אתן לך אופציה אני לשנות את לא- התשובה אני לא שלך. יכול עם הטריגליצרידים האלה. היית חוטף כיסא בראש פעם בחודש כדי שלא יהיו יותר ימנים במדינה? הייתי מוכן לשקול לחטוף כיסא בראש כמה פעמים נוספות בשביל תפקיד ראשי בסברי מרנן, בתנאי שמחזירים את הסדרה. היית יכול לצאת עם שמאלנית. אם שמאלנית, היא אמיתית. נראית פצצת על פצצת על. ובחורה טובה אמיתית. תקשיב. הייתי היא שוקל. אלוהים ישמור. אבל בחורה טובה, עם אישיות טובה. עם ערכים, עם משפחה. עם ערכים אתה יודע. טובים, וואלה, יש מצב שכן. אה. אבל לא בטוח. למה? אני מת, הוא מכר את כל הדעות שלו בשביל כוס, אחי. למה? מה איזה בן זונה מטומטם. אכפת לך? כי עדיין זה... איזה מפקוס. שמע, הקפלניסטית פתאום... אתה גם קפלניסט. בגלל שימני אתה רגיל. קפלניסט. נכון, אני כבר שנתיים אפשר לקרוא לך קפלניסט. מה התיק פלילי האהוב עליך? הכניסה אינוס קטינות. לכלוב תעניינים בספארי. אבל מהר פתאום מאוד, עלה לי כאילו, פתאום עלה לי, חזרת אמרתי, בך. טוב. פתאום אמרת, מהיר. אתה יודע לא למה חזרתי חשבת. בי? למה? בוא אני אגיד לך עכשיו. נו. כי הייתי צריך לעשות שם עבודות שירות, חודש אחרי. כמובן, זה לא לכאורה, אחי, מה לכאורה? אני רוצה לראות שמישהו יגיד לי משהו, אחי. אני רוצה לראות, אחי. אתם מגיבים לזה, כולם צחוקים, פתאום כועסים עליי כשאני אומר משהו, אחי. כמו עם הטרנסיות, אחי. הביאו, אחי, באתי להגיד הילדה, אני לא יודע למה. הביאו איך קוראים לה? נו, הטרנסית, איך קראו לה? עליה. הביאו את עליה, אחי. הביאו את עליה לפה, לפרק! קראו חתול בשק אשכים? יצאו עליי על זה שאני צחקתי. כוס אמא שלכם, יא בני זונות, אחי. גם אם אתה שולחן, כיסא, אחי, they damn hate. What the... I don't give a single fuck מה אתם. אם אתם לא מגיבים פה hate, אתה לא מגיבים עליי hate. למה? ואמרתי, כי על עלו האוטובוס עליך. שדיברנו. ואז אמרתי לעצמי, אם אני עכשיו לא אתנצל, הם יזהו אותי שאני יכול לעשות עבודות שירות, יעיפו אותי, ואז איפה אני אעשה עבודות שירות? בבית חולים. אז ההתנצלות איפה לא היית הייתה מעדיף, מעדיף. רגע, איפה היית מעדיף לעשות עבודות שירות? בספארי, לטייל עם חיות, שאני גם חובב חיות, או באיזה בית חולים מסכן? ברור בספארי, נכון? בבית חולים. בית חולים? מה קשור ספארי? אני גם הייתי מעדיף בספארי. איפה הייתם מעדיפים לעשות עבודות שירות? בבית חולים או בספארי? בית חולים? חולי נפש, זה מה שאתם. יא מתים על המוות, יא מתים על קורונה. כוס אמא שלכם, יא מתים על קורונה. לכו תזדיינו.
עוד אחי, תרמתי לך בביט, כי אני באמת רואה אותך כבר בחודשיים האחרונים, ואני נהנה ממך, וזה מהערכה, אני לא ילד או משהו, אני בן 30 עם ילדים. אז למה הורדת את המספר בך ב-200, אחי? למה הורדת את המספר ב-200, אחי? למה מקודם, כשלא היה לך ילדים, הבאת לי 250, ועכשיו כשאני יודע שיש לך ילדים, לקחת והבאת לי 50, אחי? מה ההיגיון? מה ההיגיון עכשיו, אחי? מה ההיגיון, אחי? הורדת לי ב-200 את הסכום, אחי. מה ההיגיון? אתה יכול להסביר לי? סתם, אחי. תודה רבה, 50 אני כן אקח, תודה רבה, אחי. אני נורא מעריך את זה, ואני ממש אוהב אותך, אחי. תודה רבה, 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 ואני אוהב אותך, ותודה רבה, תהיה בריא, אחי. ומי מהילדים שלך צופים בי, תן להם זפטה. אסור להם. אסור להם, אחי. אסור להם. אני תמיד הייתי בעד להחזיר אלימות במשפחה, אחי. איך זה להיות אבא אטלנטיק בגיל 30? כי כרגע אני על המסלול הזה. מפחיד, לא? וואלה, אני מה זה מפחד, אחי, להיות אבא, אתה יודע? אבל הדבר שהכי מפחיד בעולם זה להיות אבא. אבא לשתי ילדות, וואו. וואו, וואו, אתה חי את הפחד הכי גדול שלי, נודר. אתה חי את הפחד הכי גדול שלי, אחי. שם משמור, אחי, איזה פחד. וואו, איזה פחד, יא דפוק. גמרת אותי עכשיו, גמרת אותי, אחי. גמרת אותי. בגללך אני הולך להביא ילדים שנתיים קדימה, אחי. בגללך, אחי, אני לא הולך להביא ילדים שנתיים קדימה, אחי. רק מהפחד, אחי. אימא'לה, אחי, נודר, איזה פחד. גמרת אותי עכשיו, גמרת אותי, אחי. אוי, שומע, אני צופה חדש, אני חייב להגיד לך שאתה סטרים הרוב עליי, תודה רבה על מה שאתה עושה, תודה רבה לך, דוריטוס אוג'י, כפרה עליך, אחי. אוהב אותך ים, אחי. באמת תודה רבה, דוריטוס. באמת תודה רבה, אחי. מעריך. איזה פחד, אחי, אטלנטיס, יא בן סונה. איזה פחד, אחי. וואו. איזה התקף לב הבאת לי, אחי. וואלה, אשכרה, יש פה אבות לילדים שצופים בי? איזה שיגעון. איזה שיגעון. שאת, יש פה עוד אבות, הנה עכשיו יכולים להספים לי. שאת, כפרה עליכם לא סתם, כי זה באמת מעניין אותי. כפרה עליכם לא סתם, לא סתם, לא סתם, לא סתם, לא סתם. בבקשה, לא סתם, באמת זה מעניין אותי. אל תרשמו לו, יואב, יא בן שרמוטה, באמת מעניין אותי, אחי. יש פה אבא שצופה בי, חוץ מאטלנטיס. תבדוק את המודים שלך, קיבלתי טיימאוט על זה שהבאתי את דעותיי על העדה האתיופית. קיבלתי טיימאוט על זה שהבאתי את דעותיי על העדה האתיופית. בואו נבדוק צ'אט. בואו נבדוק מה הדעות שלו על העדה האתיופית. יא בן זונה, קבנוס, יש לו, הוא חולה נפש זה שעבר את הגבול. מה עובר עליך, אחי, יא חולה נפש? לא היית עושה שואה לאתיופים? קבנוס, יא בן שרמוטה, אחי. לא רק שזה... תנו לו טיימאוט ליום. אני אומר להביא לו בטיימאוט ליום. אני אומר להביא לו טיימאוט ליום. איזה בן זונה מי נתן לו טיימאוט ולא באין. טיימאוט ליום. אלמו, כמה זה העליב אותך מ-1 ל-10? קבנוס, אתה צ'יטר טוב, אחי, מה עשית? עכשיו אני נותן לאלמו להביא לך בן. מאוד? אין בעיה, תנו לו בן. נתראה בגלגול הבא, אחי. יאללה, לך לרונן. אני שאלתי את אלמו כמה לשים, לא הוא אמר לי 10 דקות. אלמו, מה אתה עכשיו פתאום משקר, אחי? היה לי תענוג ללחוץ על אבין. אין מה לעשות, יאיר, כפרה עליך, גם אני היום קיבלתי תורות קשות, אחי, אין מה לעשות, אחי, יהיה בסדר בעזרת השם, אחי. בחום הזה? אני אוהב חיות. שב במסגן. ואני אוהב חיות, כל היום טיילתי שם מפואר. מה אתה היית מעדיף, ספארי או בית חולים? ספארי. ברור ספארי, תגיד המפגר, ספארי זה כיף, זה טיול. אין סכנה שאני צריך לטפל בחולים מרוקאים, ביביסטים. חיות, אדם. אני רק רוצה לחשוב... איזה בן אדם בן זונה. גביר יסובב כאילו מסביב הכלא שלו תנינים, אני חושש לחייך.
כי יש לך קטע לרוץ כאילו לבריכות תנינים. יש מצב לך קטע כזה. בגללי כבר אמרו את זה זה סוג של סטייה. אתה מעדיף את זה על האוטובוס? מה, לשרוף אוטובוס זה וואו, זה הוליווד. מה, אתה שורף את האוטובוס ובורח, אתה מרגיש כאילו מאדר פאקר. לא, תעניינים יותר. חושבת, הוא באמת שרף אוטובוס? קטעים שמזכירים מסרט של שוורצנגר, סרט עודד, אתה גס רוח? כוס אמא שלך, אחי. פעולה כזה ענתיקה משנות ה-90 עם צבעים דהויים, וגם הפושע, איך נאמר בעדינות, קצת עייף ולא בדיוק מעודכן. למרדכי, יש חזה לליש? תלוש רגע. הוא יכול ללוש לך? אין לי בעיה. תלוש לו רגע. לא, תלוש בתשוקה, נו מה, אתה לא לשת ככה. האם יש... הם מרגישים חברים יותר מאשר שונאים, אני חייב להגיד, יהיה אופן פרונטם, כן. הם מרגישים חברים יותר מאשר שונאים, אתם יודעים? יש לו חזה לליש, כן או לא? זה כבר לא יודע. אני לא עוסק הרבה בהכנת עוגות מחזה. אתה כן או לא? כן או לא? לא עוסק בזה. כן או לא? אין לי ידע בתחום. אני לא ממשיך את הרעיון הזה. אז שאתה אומר לי, האם החזה שלו לליש, כן או לא? בין 0 ל-10 דרגה 5. אתה נותן לזה 5 מתוך 10? כן. וכמה היית נותן לקייס? KS זה כמו ג'לי כזה זה רטט. להכנת טירמיסו. זה רטט, זה עטף. וואלה, אתם לא מבינים איזה... הנה אני אומר לכם, אני שונא טירמיסו, אני שונא, זה ליטרלי העוגה שאני הכי שונא בעולם, נודר, אני שונא טירמיסו. אתם לא מבינים איזה עוגה טעימה פרנזי הכין, אתם לא מבינים. אתם לא מבינים איזה עוגה טעימה. באמא שלי, אתם לא מבינים איזה טעים זה היה, אחי. אתם לא מבינים. פרנזי הביא, וואו, אחי, זה היה אחד הטעימים. תודה רבה לקוונוס על ה-500, תמות. תודה רבה לפלפלי על הריסה, מעריך פיצוצים. הרגשת מוגן בסיטואציה? תחשוב על זה, מה זה אומר עליך? מה זה אומר עליך? שברגע שחטפת כיסא, ראית את המוות מול העיניים, הדבר הראשון, האינסטינקט הראשוני שלך, היה לחבק את השד של KS. מה זה אומר עליך? שמתתי את עצמי יושב בפרסומת איך קראו לך לדבר הזה? טוסט גן העיר אשדוד. רונן מלשין עליך?